מה שקורה פה, אנחנו נמצאים באצטדיון שחצי מרתון, זה אומר שצריכים לרוץ, המטרה לעשות למען לשלווה. על הגינה, אני נמצא בהרכב של שלווה, שאני מתופף בכלי הקשה, ובעצם המטרה שלנו, שמורה למוזיקה גם אוסף כסף בשביל היהודים מתסמול דאון שקשה להם, והמטרה שצריכים לעזור להם. היה לי מורה פרטי שבא אליי לבית ומלמד אותי, ואחר כך שם דרבוקות מלמד אותי שהוא פרטי, ואחר כך שלבו אותי להרכב ובדקו אותי אם אני טוב או לא וזה, ואחר כך הם היו את זה, ראו שאני ראוי להיות בהרכב. תמיד אני רוצה שכל העולם שיהיו בריאים, בלי מחלה ובלי כלום, יצליחו ושיהיו חד נורמליים. אני לא רוצה לראות שיש להם תסמונת.